ספי יוקיו, עוד סרט מרגש מבית היוצר של דיסני. אני חושב שציצית תעלם אותך, ספי יוקיו. ספי יוקיו? יש לך ציצית? ולך יש ציצית? טוב, אתם לא מתאימים לישיבה. רוצה ללמוד תורה? ועוד כל מיני דברים שאין להם הסבר. מים אחרונים, אבלי מים אחרונים, אבלי מים אחרונים, חובה! הנה ספי יוקיו, קח נערה קצת מפירות הארץ. אני רם אמיתי. ספי יוקיו, אני לא מאמין, אתה רם אמיתי, אתה רם אמיתי. זו סיבה לסיום הסרט. בקרוב בבתי המדרש.